משפטי מוסיף נגיחה קלה ובן סימון מרחיק את הכדור. כן, אבל היא נשארה ללא קושי מיוחד, זה גם חשוב לציין, היא לא הסתבכה לרגע. זה נכון גם לגבי מכבי הרצליה שעשתה בריחה מרשימה מאז שהגיע פרדי דוד. סימון, כל הרכב של הפועל תחיבה, מי שם שחקנים התקפיים מובהקים, אין הרבה מובהקים, זה גומז, זה בלילטי ורביבו, וזהו. באזור דאבל פאס באתר ערוץ הספורט. עוד שער נכבש במשחקי הלאומית, נקרא לזה פינת השער הצפוי, הכוח עמידר רב. העליון שלושה בפלייאוף התחתון, אנחנו כמובן נעדכן כל אימת שהתרחש משהו. די משפטי מחזיר את הכדור בבטחה לידיו של איבגי. צפוף יהיה. לכן אתה רואה גם עכשיו אלן מסודי שהכדור אצל להם, הוא עומד בצד ימין, תסתכל איפה הוא נמצא. משם הוא יכול לקבל את הכדור ימין, עכשיו הוא כבר. מי שם שחקנים התקפיים מובהקים. אין הרבה. מובהקים זה גומז, זה בלילטי ורביבו. וזהו, כל היתר שחקני הגנה לעמדות הטבעיות שלהם. שזה ראית. עכשיו רביבו. משפטי. עץ מנסה להכניס שם את הכדור לאבוניל ונבלם. היום אדריאן פרננדס פרסם פוסט בפייסבוק מהמרגשים שנכתבו גם באנגלית, גם בספרדית, והוא קורא לשחקנים. דיברנו על הקבוצה הזו של סלובודן דראפיץ', קבוצת הכדורגל, אחת המרשימות העונה בליגה הלאומית. לא כמה שחקנים מוכשרים וכמה שחקנים. משפטי. כן, רביבו נעצר בעבירה של מסודי. יחד עם כל הבעיות של הפועל פתח תקווה, לפחות עד הדקה הזו, התוצאה 1-0 היא תוצאה מאוד נזילה. הבור הקטן שאליו היא נפלה, על אף שלא הייתה טובה מתחילת המשחק. ככה זאת תהיה התוספת של אדלר, עכשיו אבוניל מאוד פעיל במחצית. הזו. היה בטוח שהגיע לו שני תותחים שלא ישחקו היום. רז זהבי מעדכן אותנו שהעונה פוליאנץ מחכה שם. הנה הכדור עולה, משפטי מצליח להקדים שם את מסודי ברגע האחרון, אבל הכדור עדיין מטייל ברחבה. פוליאנץ וצעירי